שיש מחלוקות, רבותיי, זה מביא אש. שיש מחלוקות, זה מביא צרות. בר מינן. אם לא יהיו מחלוקות, רבותיי, לא נקבל אש. אין עזה, כתוב בשיר השירים, עזה כמוות. קראתם את זה פעם? זה עזה. כמו מוות היא תהיה. לא יישאר מהם שריד ופליט. הבעיה לא מתחילה מהטילים של שמה, מהטילים שאנחנו שולחים אחד על השני. מזה שאין אחדות. מזה שאין אחדות, שאחד לא מסוגל לקבל את השונה, את האחר. או בדעה אחרת, או במחשבה אחרת, או מעידה אחרת, או יש לו מנהג אחר. קבל אותו, אח שלי, זה עוד נישה בתורה. אלו ואלו דברי אלוהים חיים. התורה מתחלקת לניצוצות הרבה, אוכפתי שפוצץ סלע. הלו, קבל את האחר. הוא תימני, הוא מרוקאי, מה זה משנה? יש לו מנהג שונה משלי, על העיניים שלי. שמור על המנהג שלך. אנחנו נשמור על עצמנו מבחינת אחדות? מי יכול עלינו בעולם? מי יכול עלינו בעולם? אם אנחנו כל כולנו נהיה לנו מטרה אחת, לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, מי יכול לריב בכלל? כל הבעיות מתחילות, רבותיי, שהכוונות הן לא בדיוק לכבוד השם, הן לכבוד עצמנו. אנחנו חושבים על, על הגאווה שלנו ועל האגו שלנו ועל... משם מתחילים כל הצרות. יש לי רצון אחד. אתה יודע מה הוא? כמו שעשה אברהם אבינו. אני רוצה את אותך, ריבונו שלם, את הרצון שלך. ואם הבן הזה, כשיגדל הוא יעשה רצונך, הוא יפרסם שמך, או שהיום הוא יעקד על המזבח וזה יעשה את הקידוש שם הכי גדול, ודאי שאני רוצה את זה. אני לא אוהב אותו מבחינה שאנשים חושבים שאני צריך בן בשביל שילווה אותו. לא זה, זה לא זה, זה לא בשבילי. כל כולו זה בשבילך. זה נקרא עקדה. זה נקרא עקדה, זה נקרא קשירה. אני קושר הכל אליך, ריבונו של עולם. אני לא צריך כלום לעצמי. אני לא נולדתי פה לעולם הזה בשביל עצמי. נולדתי בשבילך. וואו, זה אדם שמגיע לפסגות, רבותיי, הכי גבוהות שיכולות להיות בתבל. אם היינו מאוחדים, וזה לא מתחיל מהמאוחדים, עוד פעם אני אומר, אם היינו מאוחדים בקטע הזה שכל אחד באמת רוצה את השם, לא היה בינינו מחלוקות. דו לכם, מחלוקת מתגלה בין אנשים שיש בהם רוע.